גשם אחרון, כתבה וכזקן. הנה בא גשם אחרון וברק, הנה בא הגשם החזק. מנטר קופץ שוצף עד שמתעייף. רוח באה ונחלשת, בורחת רוח מן הגשם. זה הגשם האחרון שהביא עמו ברק, הגשם שרק. בחילזון הרים החוש, הרי זהו המלכוש. מנטר קופץ שוצף עד שמתעייף. נשיקה משמיים, כתבה וכזקן. מתבונן ירון מהחלון וזה לא עושה לו טוב. ירון רואה עננים לרוב, אך אוהב הוא רק צהוב. נו מה יהיה עכשיו? מה יעשה? כיצד יאהב? ומדוע נעצב ועל מה נפלו פניו? ירון יצא אל הגשם להתקרב אליו. והרוח במעופה וענן מפיל טיפה. והנה זו נשיקה צנחה מן הגובה, מן השמיים, ישר על השפתיים. טיפת מים, נשיקה על השפתיים. ביום צהוב הקסם רב, אך נשיקה כזו שווה זהב. טיפת מים, נשיקה על השפתיים. המלכוש, כתבה וכזקן. רגע לפני שנגמר החורף מחכים למלכוש. עוד לא תם שירו של חורף, חילזון עוד לא נרדם, ורוח עודנה נושבת בין גלי הים. עוד אין בחוף הים צעדי אדם. עננים אחרונים מתאספים, באים וחולפים. עננים מעופפים בשמיים נשברים, אלו העננים האחרונים הנשברים לפני שבאים עננים לבנים. ענני חורף אפורים את השמש מסתירים ונשברים. בשמיים רק הנשרים על פסגות הערים. וכאשר שמש תפרוץ ענן וקרן על פסגה תצנח, כולם יגלו את צבעי הקשת ואת צילו של ההר.
רגע לפני שהחורף נגמר, האוויר עוד קצת קר, מחכים למלקוש. עוד לא תם שירו של חורף, חילזון עוד לא נרדם, ורוח עודנה נושבת בין גלי הים, עוד אין בחוף הים צעדי אדם. מחכים למלקוש כולם, אחרון וחביב, מבשר בואות של חג אביב. שיר הגשם, כתבה ריקי זקן. זה היה ממש כבר אמצע הלילה, נפלתי אל תוך שינה מתוקה, ופתאום הוא בא, דפק חזק, הוא דפק על החלונות, והרגשתי כאילו הבית רעד. הוא בא להעיר אותי, הוא צחק להתעורר, וקמתי מהר. ראיתי אורות בשמיים, יפים, אין כמותם. ראיתי גשם חזק, נפלו המון מים, מתוקים, אין כמותם. שרתי מהר את שיר הגשם, שלא ייגמר. חיכיתי, אמרתי, חיכיתי יום ועוד יום. שאלתי, נו, אולי היום? אמרו, אל תדאג, הוא יגיע, וזה יהיה במפתיע. ואני חיכיתי ללא הרף, אני שמח ושר מהר את שיר הגשם שלא ייגמר. אורות בשמיים, יפים, אין כמותם, נופלים המון מים, מתוקים, אין כמותם. ואני, שחיכיתי